עלימנואל מורנו וגריט, שישי לנפש, שבוע 306 לאנשים יקרים לי. מוזמנים לתת לייק ולשתף. עקשנות נובעת מחולשה, מפחד לשנות דברים, מפחד להתמודד, מפחד לצאת מבועת הנוחיות. היא משמשת מגן פסיכולוגי להצדקה עצמית. נחישות נובעת מעוצמה ואופטימיות. אני אצליח למרות הכל. נחישות כוללת גמישות, כי אם משהו אחד לא מצליח, אתה מנסה משהו אחר. סיפור ראשון על אמן מורנו. השבוע ביום ראשון התקיימה שיחה מיוחדת ליהלומים שלי עם איש מיוחד, גיורא לוי, סגן אלוף מילואים בסיירת מטכ"ל, שסיפר לנוער על אמן מורנו זכרונו לברכה, שהיה חייל בצוות שלו יחד עם נפתלי בנט ומתן כהנא, ונפל במלחמת לבנון השנייה. בימי עיון שמתקיימים לזכרו של מורנו, מספרים בכירי הצבא על אומץ בלתי רגיל של מורנו ועל פריצות הדרך שעשה בתפקידו המיוחד. בכדי להגיע לפריצות דרך, ולא משנה באיזה תחום, עלינו להאמין ברעיון שלנו ולהתמיד בו עד שיאמינו בו, שייקלט. גיורא סיפר שמורנו היה נחוש לשכנע בכירים במערכת הביטחון בכדי לבצע דברים אחרת. הסיפור השני על גריט. בשנת 2017 הודפס בארץ הספר גריט. שכתבה אנג'לה דקוורט בהוצאת מטר. דקוורט טוענת שבכדי להצליח עלינו לבחור תחום שמעניין אותנו, לאו דווקא זה שנחשב על ידי אחרים או שבו אנחנו מוכשרים, ואז כשגילינו את התחום שבו יש לנו עניין, עלינו להתמיד ולהתאמן עוד ועוד עד שנגיע לרמה הגבוהה. השחקן וויל סמית אמר, הרמה של מוסר העבודה שלי היא הדבר שאני באמת מצטיין בו. עלינו לשאוף לעודד את הילדים למצוא את התחום שבו יש להם עניין ואז לעודד אותם להתמיד ולהשקיע. זה כל הסיפור. הסיפור השלישי, מה המטרה שלנו? לפני ההרצאה על מורנו, שאלתי את היהלומים, מי חושב שעלינו לשאוף בצבא להגיע ליחידה הטובה ביותר, המאתגרת ביותר? רבים הרימו יד בהסכמה, ואז חיכתה להם הפתעה. אמרתי להם, אתם צריכים לשאוף בחיים, לא להגיע לדבר הכי נחשב. אלא על הדבר שהכי מתאים לכם, אם זה בצבא, במקצוע בזוגיות. אם נשאף לכך יותר, אנשים יהיו מאושרים, שלמים בעשייה שלהם, אותה יעשו באמונה פנימית, מתוך עניין רב ורצון אמיתי להשתפר. מהשיחה עם גיורא ניכר שעמנואל מורנו, זיכרונו לברכה, יכול היה להגיע לפסגות בתחום, בתחום עיסוקו, משום שזה עניין אותו, משום ששייף את יכולותיו לאורך שנים עד לרמה הגבוהה ביותר. יהי זכרו ברוך. ולסיום מילה טובה על גיאורא לוי, האיש על אף עיסוקיו הרבים, עושה מלאכת קודש כשהוא חורש לאורך שנים את הארץ, ומספר על החייל אותו קינה הגדול ביותר מאז בר כוכבא. מוזמנים לשתף, שבת שלום, יובל אלעם. תודה לעורך הטור, אופיר ברף.